בוא נגיד שלום, קודם כל, אור אחת שכבר יושבת איתנו כאן, חברת הכנסת אפרת רייטן, שלום. בוקר טוב לשניכם. הוצאנו אותך ככה מהכנסת ומהוועדות, אנחנו יודעים שיש לך הרבה עבודה, אז תכף גם ננצל את זה שאת כאן ונשאל אותך כמה שאלות. בוא נציג גם את הפאנל שלנו, הבוקר הזה, חבר הכנסת לשעבר יורם מרציאנו, איש העבודה, אורי זקי, יושב ראש הנהלת מרץ, לצדך, חברת הכנסת לשעבר מהליכוד נאוה בוקר, ואבי נעים לשעבר מנכ"ל משרד ההתיישבות. שלום לכולכם, איזה פאנל רציני יש הבוקר הזה, רציני מאוד, ויש לנו הרבה עניינים לפרשן. אז נתחיל עם הקשיים בקואליציה, אין מה לעשות, ככה קוראים לזה החיכוכים, או הקרחצנים, כמו שקורא לזה עטילה. חברת הכנסת רייטן, הנה המבחן האמיתי הראשון, להביא בעצם את אותה תקנה, המשך חוק לכנסת. נכשלתם? קודם כל מדובר באתגר ראשון. יעמדו כאן לפנינו עוד כל כך הרבה אתגרים, ואני בטוחה שכמו שעושים עכשיו, כך נעשה גם בעתיד. נדע למצוא כאן את הפתרון, אפשר למצוא כאן פשרות, בסופו של דבר זה הכל מסעים ומתנים. אפשר להתייחס לעניין הזה של חוק האזרחות, או אולי חוק שלילת האזרחות, או אי מתן האזרחות על האזרחים, אותם אזרחים פלסטינים ואיחוד משפחות. אפשר להתייחס לזה כרגע פוליטית, אפשר להתייחס לזה מהותית. אני חושבת שכשמסתכלים על זה, הרי יודעים היטב שמדובר בהוראת שעה שמתחדשת כל שנה מחדש, מ-2002. אנחנו לא צריכים שיציל אותנו, ואתה תראה שגם הדברים יסתדרו, תאמין לי שהם יסתדרו. בתוך הקואליציה אפשר להעביר את זה בלי עזרה מבחוץ? יש היום יושבים, גם אלקין עושה את העבודה שלו, וגם עידית וגם בועז טופורובסקי, כולם יש מי שמר שם, ובאמת מחפשים וימצאו את הפתרונות. את רואה את האצבעות של רם? אני רואה, אני יכולה להגיד לך שהקואליציה תעבור את המיני משבר. אז רגע, שנייה, אבל את אומרת, בלי עזרה מבחוץ, בלי הליכוד. אני מאמינה שהפתרונות נמצאים אצלנו. אגב, זה באמת אתגר שהוא חשוב מאוד, כי אפשר גם להתייחס, תשמע, עצם זה שאנחנו מדברים היום מהותית על ה... על הוראת השעה הזו, על החוק הזה, היא חשובה בפני עצמה, ואולי אפילו נותנת לנו הזדמנות בכלל, הרי אם אנחנו יודעים שזה כל שנה עולה... אורי זקי יגיד לך שזה חוק סופר גזעני. החוק הזה, רק שנייה, החוק הזה שעלה לדיון, לא רק עולה בכנסת מדי שנה, אלא גם הוא עלה כבר בבגץ פעמיים, ויש בו קשיים, ודווקא היום יש פה הזדמנות לבחון אותו באמת מהותית ועניינית, ולא רק פוליטית. אז חברת הכנסת רייטן, בואי נגיד את זה ככה, היו שינויים, הוראת השעה לא תעבור כמו שהיא עברה כל שנה. אז קודם כל, אם היא לא תעבור בדיוק כמו שהיא עברה שנה שעברה, כנראה שיש לזה סיבה. כנראה שצריך לבדוק למה אולי צריך לשנות שם הדברים, כי יש שם, אם יש שם עיוות, ואם אנחנו מדברים על משפחות שכן צריך לאחד ביניהם, או לתת איזשהם זכויות לאנשים שמתגוררים פה במדינת ישראל, אז למה לא? זאת אומרת, מהותית, מהותית, ותכף נדבר על השינויים הפוטנציאליים האלה, כי אנחנו כבר יודעים, אבל מהותית לדעתך צריך לעשות שינויים? עוד מילה. אז הנה, זה גם עונה אולי למה שאת שואלת. עוד מילה. אני חושבת שאוטומטיות זה דבר שהוא שגוי. אני חושבת שתוכנית פעולה שמונעת או מושתת רק על פחד, היא גם כן תוכנית עבודה שגויה, וצריך לשים את הדברים האלה בצד. אנחנו בממשלה חדשה, ממשלה שקוראת לעצמה וכולם מכנים אותה כממשלת שינוי, אז תפסיקו לפחד, ובואו נסתכל על הדברים נכוחה. מי את אומרת, תפסיקו לפחד? לכולם. אני חושבת שלא. כי ברגע שבאים באיזשהם טענות של צריך אוטומטיות, זה עניין של ביטחון המדינה. לא, אבל את יודעת, הציעו החברים מהצד השני, הציונות הדתית, אומרים, תשמעו, לנו יש אחלה חוק. כן, ראיתי כך. בואו, תתמכו בחוק שלנו. אני חושבת שנאוה בוקר הציעה את החוק הזה לפני כמה שנים. כן, נאוה, את רוצה להגיד... אנחנו מכירים את חוק יסוד, אני קראתי את חוק יסוד ההגירה. חוק יסוד ההגירה. נכון? זה של נאוה. מאפשר... נותן זה שאפרת קרא אותו זה מדהים, אגב. למה לא? אני משפטנית, כדי שאני אקרא חוקים. הוא מעניק סמכויות לשר הפנים, סמכויות נרחבות הרבה יותר ממה שיש כיום, כדי באמת לטפל בכל מה שקשור למסתננים בעיקר. אז מכירה את הצעת חוק שנעבור בוקר ב-2018, נדמה לי, אם אני לא טועה. וזה לא עבר החוק הזה אז, חוק יסוד ההגירה, יש לזה סיבות טובות, הוא גם לא יכול לעבור עכשיו לטעמי, הוא לא יוכל לעמוד בשום מבחן בגץ, הוא יותר מדי דרקוני, ולא, אי אפשר לקבל אותו. ולכן גם עכשיו, זה איך אתם קוראים לזה בתקשורת, עוד הטרלה של האופוזיציה. רגע, אבל בואי נדבר מהותית. מה למשל השינויים שאת חושבת שצריך לעשות באותה הוראת שעה? אני לא עוסקת בו, אני אומרת לכם את האמת, באמת בכנות. אני לא עוסקת כרגע בשינויים. השינויים האלה, ככל שידרשו, כרגע... אבל זה לא יכול להיות יותר גורף, העניין הזה של איחוד משפחות. לא הבנתי, מה זאת אומרת יותר גורף? משהו עכשיו? לא, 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 אני מתכוונת, זה לא יכול להיות גורף כמו שזה היה עד עכשיו, לדעתך. אני לא יודעת, ובאמת אין לי על זה איזושהי תשובה חכמה או חד משמעית. אני חושבת שיש פה אבל איזשהו צורך, שהוא צורך כנה או כן, לבוא ולהסתכל על הדברים בלי לפחד ולתת פה פתרונות אמיתיים. לא, באמת, האוטומטיות הזאת של כל שנה,
תראו, אני רוצה לומר איזושהי נקודה שקשורה לזה. אי אפשר להאשים את אריאל שרון שהיה שמאלני מרץ, נכון? הוא האיש היה ראש הממשלה שחוקק את החוק הזה, והכוונה שלו הייתה כל שנה לבחון את הנושא הזה מחדש. הוא יכול היה הרי לחוקק חוק. זאת אומרת, זה ראוי שזה ייבחן גם מחדש. נכון, אוקיי. זה הכל. טוב, לקחת לך לנושא הבא, ועדת חקירה, ענייני מירון. אולי במקרה הזה זו הצלחה שלכם, סך הכל הצלחה ראשונה. הבטחתם את זה, הממשלה הזאת הבטיחה את זה, והנה אתם מקיימים. אני, אתה יודע, זה אפילו עצוב לי שקוראים לזה הצלחה. זה נכון שהממשלה הזו ביצעה מיד את מה שהיא הבטיחה, אגב, כבר בתקופה של ממשלת גנץ ונתניהו, שר הביטחון גנץ העלה הרי את העניין הזה כהצעת מחליטים, ונתניהו והמפלגות החרדיות מנעו את זה כדי לקדם את זה כבר בממשלת נתניהו גנץ. והיה ברור לי בצורה חד משמעית שחייבת לקום כאן ועדת חקירה ממלכתית בלתי תלויה. זה, החשיבות של זה היא אפילו רבה יותר מאשר ספציפית לאסון הזה. מדינה שקורה בה כזה אסון מטורף, מחריד, עם 45 הרוגים, לא יכולה לעבור לסדר היום, ולא יכולה להמציא כל מיני ועדות חקירה שניסו להמציא, או בדיקה, או ועדות מנכלים של המשרדים, כל מיני ועדות אחרות, סליחה על המילים, באמת קסטחים, שאין לזה שום דבר שקשור לסמל המדינה, לריבונות של מדינה, ומדינה שרוצה לתקן בשביל שלא יקרו אסונות כאלה. ואת מאמינה שאפשר לתקן עם ועדת חקירה ממלכתית? כי כולנו, נכון, היו ועדות חקירה מוצלחות בישראל, היו כאלה שפחות. אז קודם כל אני חושבת שוועדות החקירה הן מצוינות והן טובות, ובמיוחד שמדברים על ועדת חקירה ממלכתית שיש לה שיניים ויש לה סמכויות חקירה, היא יכולה לזמן עדים, היא יכולה לתפוס מסמכים, היא תעשה את העבודה שלה מצוין. אני אין לי ספק שימונו לשם האנשים הראויים והמקצועיים ביותר כדי למנוע את הבעיות ואת המחדלים האלה בעתיד. הבעיה היא לא בוועדות החקירה בסופו של יום, כי הן יושבות ועושות את העבודה שלהם חודשים רבים, לפעמים אפילו יותר. הבעיה אחר כך זה באמת ביישום שלהם, וזה חוזר למשרדי הממשלה. כלומר, בעצם כשמשרדי הממשלה מקבלים את הדוח וצריכים עכשיו ללכת ולעשות את התיקונים, אם שם זה יעצר, זה יהיה באמת עוד מחדל על המחדל שהיה שם קודם. על ועדת העבודה שאת הולכת לעמוד בראשה, יש לכם הרבה עניינים, עבודה מהבית, חלט וזה, מה הדבר הראשון שאת הולכת לשים על השולחן? אז עדיין לא מוניתי באמת רשמית, והוועדה עדיין לא קמה, ויש חשיבות גדולה מאוד שהיא תקום, כי יש כל כך הרבה דברים שצריך לטפל בהם. אני יכולה להגיד לך שכמות התקנות שמחכות עוד מלפני הקורונה, שצריך עכשיו לקדם אותם, אם זה באמת לסדר את התקנות של עבודה מהבית, אם זה לטפל בכל ענייני הרווחה, שראינו כמה הם חשובים בכל תקופת הקורונה. שעברו עכשיו לעבוד מהבית בעקבות שנת הקורונה הזאת, לא ייפגעו? אני רוצה להגיד לך שהבטחות לא תשמע ממני. אני מוכנה להבטיח רק שאני אעשה כמיטב יכולתי, כדי שהדברים באמת יתוקנו וישופרו, ויש כל כך הרבה דברים, כולל כל האנשים שעכשיו נפגעים מהחלט שנגמר וכו'. באמת, יש הרבה עניינים. אזמין אותך עוד פעם, אני אדבר רק על זה. ברגע שזה יקרה רשמי, תודה רבה. תודה רבה לך. חברת הכנסת אפרת רייטן, תודה רבה.